ערב טוב, וטוב שבאתם. מסתבר שהזמן באמת טס כשנהנים. כי הערב אנחנו סוגרים את החצי הראשון של שלב האודישנים. הלחץ אצל המנטורים גדל, מצד אחד לא לפספס אף קול שיכול לקחת אותם עד הגמר, ומצד שני, אם הם ימלאו את הנבחרת שלהם מהר מדי... אני לא הבנתי איך לא לחצנו. חבל, אולי טעינו. באמת חבל. הם עשו לפספס את הקול המנצח. מצטערת שאני לא לחצתי. מיד מתחילים. קוראים לי אבי גואטה. כמו השם של המרגן של שרית חדד. אני מתפורסם בברנז'ה שלי. הברנז'ה של המוזיקה היותר נחותה כאילו. הייתי שם כאילו מפורסם מאוד אפילו. מגיל 17 התחלתי להופיע, כותב, מלחין, נגן על קלידים, על תרבוקה. יש חלק שקוראים לזה שירי דיכאון, אני קורא לזה שירי נשמה. נשמה צועקת אל הלב שלה. כאילו קוראים לזה לחתוך ורידים וכאלה, עזבת אותי, קשה לי, תחזירי לי. יאללה גבי תתרבק, יאללה גבי תתרבק. הבנת? חפיים לגבי. אני מאחלת לך את כל ההצלחה שבעולם אבי. בעזרת השם. הכל יהיה בסדר, רופא. אל תדע שם. אמא שלי קנתה לי אורגן בגיל 16 וחצי, הייתי ילד קצת בעייתי, שאני ככה ירגע וזה. זה הייתי קורא לזה יצרים ויצירות. היה לי הרבה יצרים כאילו כבדים, דברים כאילו רעים של ילד, מפגר. כשנגעתי במוזיקה הבנתי שיש בעוד תכונה. שאני כן יכול להיות בן אדם טוב, שאני כן יכול להיות כאילו רך כזה, ולהיות רגיש. זה דברים שלא היו לי. בגיל 21 הוצאתי איזה אלבום, ורציתי ללכת על זה ככה בגדול. ושהוציאו את זה לחנויות ולרדיו ולכל מה שצריך, שזה יותר מקצועי. השקעתי כסף לבד. זה לא מומש בסוף. מנטלית זה שבר אותי, נפשית, זה ריסק אותי, כל הנופחה שלי ירדה לדבר כזה קטן. וכל המרמור הייתי שובר בבית, הייתי שובר דברים. נכנסתי את האוטו בחומה, שברתי את האוטו, אוטו חדש. הרמתי את האף על האנשים הלא נכונים. אני מצטער מאוד על כל מה שעשיתי. על כל מה שעשיתי, כאילו, על העוול שגרמתי להורים שלי. כל דבר שקשור במוזיקה, אני שם בשבילו. כיף לי שהוא אוהב את מה שהוא עושה. כיף לי. בהצלחה. בחיים קשה לצעוד. את זה עוד ילד תצטרך ללמוד. דרכך, היפה שבדרכים, ואין מכשול בדרך חוץ ממך. יש כזה סיפרת מעבר, זרק עצמו ואת אשר אהב, נדמה יוצא האיש, הולך לקרב. ילדונת, אל תסבי לי פנים, ילדונת, חשך ברגע עולמי, ילדונת, האירי עולמי, ותהי שלי. אני לא אפקר בלעדייך, לבדי חושב עלייך, תמיד ליווני מבטייך. לא זכר בלעדייך, לבדי חושב עלייך, תמיד ליווני מבטייך, אנא חזרי נא. ילדונת, אל תסבי לי פנים, ילדונת, חשך ברגע עולמי, ילדונת, האירי עולמי, ותהי שלי. ילדונת, אני עולמי, ותהי
מה שמך? מאיפה? אני ממושב בני האיש, ושמי אבי גואטה. לא. כן. תראה לי תעודת זהות, אני לא מאמינה. גואטה אחד יותר מדי. לא, לא, לא. האמת שיש לי הרבה חברים בבני האיש, מביאים לי גת משם. אני יודע. אתה יודע. זהו, הוא מביא לך. מומחה בגת טוב, טבעי. תגיד, אבי, מה אתה עושה בחיים? אני מוזיקאי, כותב, מלחין, יוצר. יפה, יפה. מה מנגן? מנגן על כלידים, התופים, מנגן על כלי נשיפה. תרבוקה, אני טוב. כל האולפן היה על הרגליים, דבר ראשון. אז מה שאתה עושה זה כבר עובד. אוקיי. לנו יש את העניינים שלנו. המוזיקה הזאת יש בה איזו בעיה קטנה. לצערי, כאילו, זה לא בדיוק חשוב מי נמצא על הבמה. האווירה הזאת, השמחה הזאת, זה כבר לא משנה איך אתה שר. אתה שר טוב, אם אתה מזייף או לא מזייף, למרות ש... אני חייב לציין שהוא לא מזייף, הוא יושב, חוץ מה... היו בריחות קלות, אתה יודע. אבל תגיד, אבל בעיניך כל הז'אנר הזה לא טיפה הלך לאיבוד, התרסק? אני לא יודע מה זה הז'אנר הזה. מהז'אנר ששרת. אני מהז'אנר שלי. זה הסגנון שלך? לא. אז מה הסגנון? הסגנון שלי הוא שלי. מה זה שלך? את לא יכולה להבין, כי את לא שמעת אותו. אז תשמיע לי. אפשר לעשות? כן, הוא נשמע מה זה הז'אנר שלך. היי, יש פה אפקט? את בתוך ליבי צובעת לך את כל החלומות ובמחשבתי בין איתך ארצה לפרוק שעי אני הייתי כמו שיקור ועוד אלף חברים שרק יגדילו את הבור אל תדאג הכל תקין אנחנו כאן כדי לעזור אוהב אתכם אז מה זה היה בעצם השיר הזה, הז'אנר הזה? זה שיר שאני עוד לא הוצאתי, אני רציתי להוציא... אבל הז'אנר עצמו אמרת שזה כמעט משהו אחר. עכשיו תגיד לי שזה מזרחי, אז זה לא מזרחי. לא, לא, לא. זה מזרחי פתאום. אז זה מה שאני עושה, זה המוזיקה שלי. זה לא מזרחי. לא, לא, זה ים... זה נשמע לך מזרחי, זכותך. לא, לא. נראה בכלל מזרחי, מה קרה? יופי, אז זה... לא, זה ים תיכוני. זה ברוק כזה. זה אפילו לא, זה רוק, כמו שהוא אומר. זה אפילו לא ים תיכוני. זה רוק, זה רוק, רוק. זה אקורדים אחרים. איזה חמוד. כן, יאללה, גדול. תודה רבה, שיהיה לך בהצלחה, נשמה. הצלחה עם הז'אנר. בטח. איפה הכפיים? לאה ביגוטה! את מלכה. שיהיה בהצלחה, נשמה, בהצלחה. אחלה ז'אנר. כן. אחלה ז'אנר. איזה מילי גז. גז. בהצלחה. תודה, תודה. אני, המוזיקה שלי אעשה בקצב שלי, בלי לחץ. עוד אותו הצליל, עוד אותו הטעם, שמור כמו יין יין. איזה כיף! איזה חוויה, יאללה. זה נחמד מאוד. איזה כיף. שרית הרוויחה שהיא הכירה עכשיו את אבי גואטה הקטן, והפסידה שהוא לא נמצא אצלה עכשיו בנבחרת. אולי אני אביא לה איזה שיר, אם היא תרצה. תודה רבה. תודה רבה. ביי. בגמר הגדול יגיעו ארבעה פיינליסטים עם קול ענק ייחודי ויוצא דופן. במהלך העונה כל אחד מהם יעבור דרך שונה מיוחדת ואישית רק לא. ארבעתם יזכו בפרס אקסטראורדינרי. אני הערה שאוליאן, בת 23 מתל אביב. מה מביא אותי לדה וויס? אני פשוט מאוד מפחדת מהמצב של להיות מוזיקאית. ועדיין לרדוף אחרי החלום הזה, ועדיין שלא יהיה לי כסף לשכר דירה, ולא בא לי. לא רוצה להיות אמנית מיוסרת כל חיי,
ושאני רוצה כאילו to make things happen. אז אולי וויס? זו כנראה הדרך שבה העולם פועל היום, ואפשר ללכת עם זה ואפשר להתנגד לזה. סנגוויץ', אני ברס. יפה, אחלה סגנון, באמת, משהו חדש, סוף סוף אנחנו שומעים... תודה רבה. שמח שהסתובבתי. מה? מי הסתובב? מי הסתובב? שלושתם! מה חשבת שקרה פה כרגע? כל האורות... וואו! דוד, אני הייתי אאוט לגמרי. אה, לא קלטת שהם הסתובבו אלייך? מה? חשבתי שרק אבי מסתובב. שלושתם! אה, חברים! הפסיקה לשיר לשנייה. כן, לא, וזהו. איך קוראים לך? אני יערה שאוליאן, בת 23, מתל אביב. נעים מאוד. את צוחקת כמו ריטה. מה אני? היא גם מאותה עדה. נכון. הקול שלך מאוד מאוד איכותי, הבאת טייק מאוד איכותי. תודה רבה. מת על האוויר בקול שלך, מת על השין שלך. וזה היה טייק שהייתי חייב בסוף ללחוץ, כי באמת אני לא יכולתי שלא להסתובב לטייק המקסים הזה. תודה רבה רבה. תגידי, הבקגראונד, איפה הגעת? התחלתי לנגן כינור בגיל שש כזה, ואז התחלתי לשיר, אני כותבת, מופיעה, מנגנת. איפה למדת? בתיכון, למדתי בתיכון אלון ברמת השרון. קיר? ולמדתי ברימון גם קצת. וואלה, גם אני. מה אתה אומר? מתי למדת? כאילו, עשיתי כזה שנה וחצי. גם אני. למה? כן? למה הלכת אחרי שנה וחצי? טריק קוושצ'ן. כי הרגשתי שאני רוצה לצאת לאוויר העולם. איזה יופי, יאללה.
תגידי, למה רימוניה כזה מבאס? זה יום, תקשיב. מסיקה, פלס, היה קורם, אריק ברמן. זה נורא, זה לא היה ככה פעם שעבר. שאני הייתי שמה... אנשים נגמר הכוח, אבל זה בגלל זה. אבל אז היה שם את ערן צור, היה שם אנשים הארדקור. נכון, אבל זה כבר פחות ניכר. זה מעניין כאילו, אולי זה שקשור בערוץ 2. ערוץ 2, בדוק. כן. בכל מקרה, עשית טייק מקסים, יש לך גם את מוש, גם אותי וגם את שלומי. יואו, אתם הולכים רגשים בעולם. ואין לי קול כזה בנבחרת, והרגשתי שאם אני מסתובב אלייך, אני יש באמת, סיבה כזה. אני באמת כאילו מתחייב, אני לא בטוח שיש סיבה, שאני באמת מתחייב אלייך. אם אני מסתובב אלייך, אני באמת הולך להיות שם עד הסוף, אם תבחרי בי. ויהיה לך הרבה עבודה איתי לשכוח כל מה שלמד ברימון. כי כל מה שיוצא משם ונפגשתי איתו, מאוד מאוד קשה לי, בגלל שאני אנטי לבוא ולמסגר הכל בתוך ידע כזה. אז אני מאמין שיהיה לנו שם עבודה, אם תבחרי בי. כבר אחריך, עצמוס, אתה יודע כמה אתה שם. מה? לא, גם שומעים שאתה כאן לדבר. אני כבר שכחתי שלחצתי. האמת היא, אני עושה טעות שאני מדבר אחרון, כי... פתאום אין לי כבר מה להגיד, הם אמרו... דבר, דבר, באמת, דבר. מה אני אדבר? למה לבחור בך? אני אדבר? אוקיי. למדת ברימון? מה? מה אני אגיד לך? יש לך קול מעניין, סגנון חדש, זה מה שאני מחפש, אני אשמח. מה אני אגיד לך? אני, מה אני... עם הסגנון שלי, שאני לא כל כך יודע מה הסגנון שלי, כי אני... גם אני לא יודע. נו, מצוין. אז בואי נתרסק שלנו. שלומי. שלומי? שלומי. יש לך קול טוב, ואת מעניינת מאוד. היא גם מגניבה, היא גם מגניבה. והיא גם מגניבה, ואני חושבת, אם את שואלת אותי, ואת רוצה ממני עצה, מה את אומרת? אינטואיציה נשית? נו. את צריכה ללכת עם אביב. אני אגיד לך, את נראית לי נורא מגניבה, וכמה היא כבר מגניב לעבוד עם משה, שרה ושלמה, כן? אני לא לחצתי, מה אתה רוצה ממני? אני לא לחצתי. לשלומי לא מתאימה, אפילו אותי, לשבת לא מתאימה. מה? בעיניי לך, היא לא מתאימה לך. היא לא מתאימה לי? בעיניי לא. לא. מה שקורה, הבחירה בסוף זה אני ומוש, למה שאת רוצה נראה לי. אם שלב הדו-קרב היה עם כידונים, אני גם הייתי הולך עם מוש. אם את רוצה מוזיקה, אין יותר מתאים ממני, בעיניי. היא הולכת על אביב. היא הולכת על שלומי. אני אגיד לך, יהיה לי נורא חבל להפסיד אותך בגלל שאני לא יודע לשכנע. אני מכיר כבר את השטויות שהיא עושה עכשיו בראש שלה. היא הולכת על שלומי. אני יודע מה רץ לה שם בפנים. היא הולכת על אביב. היא הולכת על שלומי. יואו, בחיים לא חשבתי שאני אהיה בסיטואציה הזו בכלל. וואי. זה אבל היופי אבל, באמת זה היופי. כן. The voice, זה אמיתי, זה על הבמה קורה עכשיו, אין לך מושג. גם לנו אין מושג. וזה מדהים. כן. לא חשבתי על זה בכלל. כן. אני חושבת שאני... שלומי! סליחה, רגע. וואי, תקשיבו, זה הכי קשה בעולם. אי אפשר לבחור בגלל הקהל, תראה מה קרה עם ביבי נתניהו. יהיה לנו כיף? לא. לא. נעשה את הטריק הידוע. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. טוב, יאללה, אביב. הייתי יכולה להישאר שם, הייתי גם שואלת, אפשר מחר לחזור משהו? לחשוב על זה. יש לי חברים שבכלל לא סיפרתי להם. זה כזה, מה באמת, יאה? כן, למה התרחה את זה? אבל לא, אבל זה מה שקורה היום, כאילו... זה מה שקורה. קוראים לי דרור לוקאץ', אני בן 47, נשוי עם 3 ילדים. גדול אני מוזיקאי עצמאי, כרגע מובטל. איזה סיפורים בבטן.
יש לך פרפרים בבטן? פרפרים בבטן זה מצוין, אתה יודע. זה טוב להתרגש. אני עם שלושה ילדים, ובטח ובטח בז'אנר שאני בא ממנו שהוא רוק ורוק כבד, אז אי אפשר להתפרנס מזה, צריך לשרוד. מסתדרים קשה, קונים רק מה שצריך. אין יותר מדי מותרות, אבל אם יש אהבה בתוך המשפחה, אז לומדים להסתדר עם הכל. שורדים בקושי, אין מה לעשות. אני כבר בקהלחת הזו קרוב ל-30 שנה. התחלתי בגיל 15, האח הגדול שלי הביא אלבום של לד זפלין הביתה. מזה זה התחיל, ושם החיידק הזה לא עזב אותי. הופעתי בהמון המון מועדונים עם מוזיקאים גם מאוד טובים ומכובדים שמנגנים עם כל עמי ומי, והיו לי את ההזדמנויות, היו לי את ההצעות. לצערי הרב, זה אף פעם לא תפס מימדים מאוד גדולים. הכל כמעט, כן. יאללה. ביי. מאוד חשוב לי לתת לאשתי את השקט הנפשי, הכלכלי, כי כל השנים האלה היא תמכה בי. תחזיק לה באצבעות. זה החלום שלי, לעשות אותה מאושרת. זה נראה כמו נצח. בהצלחה, אבא. בהצלחה, בהצלחה, באמת. You need cooling when I'm fooling. I'm the messenger. Back to schooling. Way down inside. Honey, you need. Wanna hold our love? Wanna hold our love? You've been yearning, been learning. אתה אלוף, אבא. No, no. Every few times, baby, been yearning. No, way, way down inside, honey, you need her. Gonna give you my love. Gonna give you my love. לא נכון. אולי הכי קרוב ששמעתי אי פעם. ערב טוב לך. אתה מוכר לי, אגב. לוקאץ', דרור, כבר 30 שנה במקצוע הזה. שומעים, שומעים. זה לא, אבל חיסרון כאילו שלך גוון מאוד, מאוד אחד. אתה לא רוצה טיפה ללכת הלאה? טיפה אולד סקול. נשמע, אני כרגע הגעתי ממקום של לתת את עצמי כזמר רוק. ולך לא נראה טיפה מיושן קצת הסטייל הזה? אפילו מטאליקה והרבה טובים וגדולים אחרים כבר הלכו קדימה עם הסאונד וההגשה. אני אגיד לך, אני גדלתי על המוזיקה של לד זפלין, ואפילו ניסיתי, לא הצלחתי להגיע לסולמות שלך, ובאמת, זה מדהים, וככה זה כמחמאה. אמרתי, הבן אדם הזה שאני שומע, הוא יותר מדי מקצוען. אוברקוקט, כן. מה אני... מבושל מדי כבר. מה אני אוכל לתרום לך? זה לא משנה, עוד פעם, אם הסתובבתם או לא הסתובבתם, אני מקבל את זה באותה מידה, כי אני אמשיך לעשות את הרוק שאני יודע כל החיים שלי. לא, אני יודע, אני אומר לך, זה היה כל כך מרגש, זה היה... אתה מקסים, אתה באמת, אתה אדם, אתה מקסים, כל מעולה. מה זה כל מעולה? אני ממש נהניתי ממך, באמת. מה שמדהים, ונראה לי הכי חשוב, שהקהל היה דלוק פה בטירוף, ומה שמדהים, זה הרגיש שאתה נהנה מזה מאוד, ואתה עושה את זה כבר, ותמשיך להחזיק את הלפיד של הרוק, ולא רוצים לקדימה. אני אומר, כל עוד ויש לי מה לתת מהגרון, אני אמשיך לעשות את זה גם בגיל כמה שייתן לי. אמן, אמן. סבבה. אז, מצוין. כיף שבאת. תודה. אוהבים אותך.
לחץ ידיים. תודה. בהצלחה, אחי. תודה. זה זמר גדול. לא משנה. העיקר שיש משפחה. נכון. אתה אלוף, אבא. איך היה? היה מצוין, אני מבסוט. אני תמיד אמשיך לעשות רוק. שום דבר לא יעצור אותנו. יש לך משפחה מדהימה להמשיך איתה. תודה. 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 תודה, ביי. בהצלחה. רגע, רגע, שנייה. אל תזוז. טוב, אני מכה עם דברים כאלה. אני רואה באמת, זה כמו מראה כאלה. אמא, אני נפלת. אתה רוצה להתחיל? לא. אני אתחיל? אתחיל? יאללה, אני אתחיל. היי, אני לירונה ברג'ל. מה איתי? יוני, יונתן תמם. אני בת 17 וחצי מאשקלון. גם אני. שתינו לומדים ביחד באותו תיכון, באור טרונסון. יש לנו להקת בית ספר. אז מי כל אלה? מה הם קשורים? חברים. קודם חברים? יש עוד, יש עוד. יש עוד, יש עוד. פשוט... הקציבו לנו מיניבוס אחד, אנחנו לא... לירון, ספרי לי קצת על הלהקה. אנחנו הרכב של שלושה אנשים, אני על התופים, ואני שרה גם. יוני שלנו הגיטריסט, ויש עוד אחד... כן, הוא שר, מן הסתם, אתה פה היום. בוא נשמע אותך. יאללה, יאללה. רק בזמון, לא? יאללה. יאללה, יאללה. אתה קצת יותר ביישן? כן. כן? מה, קצת פחות כאילו מדבר עם עצמך, או ש... קצת פחות מדבר. כן. יש את לירן. אז בוא. ומה אם נתנשק? האם זה משהו שאת תזכרי תמיד? לחשוב על זה פתאום נראה כל כך מוביל. אנחנו גורמי כיתה ז' ביחד. מאז הלהקה, אז כאילו המוזיקה זה מה שחיבר בינינו בעצם. אנחנו לא כאילו ביחד, כאילו... יש לך חבר. או שהכל יהיה כל כך בסדר, האם זה לא מה שחיכינו לא תמיד? קצת זייפנו, אבל... יאללה, בקטנה, כולה דבוי. לא תשאיר, אני גם אחכה בחוץ. ואני עודד אותך, יוני, תעשה לי יאללה. איזה, תהיה לחוצה, את לא... אולי זה הרגיע אותי, אולי... אתה תהיה ראשון קודם. לא, למה? ככה. לא רוצה. אתה? לא. אתה? לא. טוב. בסדר. יוני! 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 די! כן, אני בחור ביישן. קשה לי להיפתח בפני אנשים. זה, אני לא אוהב להיות ביישן. זה מציק. אבל כשאני שר, אני בן אדם אחר. כאילו, אני נפתח, אני לא יודע. אני אחר. שדות ביקשו אל הגשר, הגלים ביקשו אל החור, ואני ביקשתי את ליבך לגדוף. אז התחלתי ללכת, לך אמרתי שיצא לי את ליבך לקטוף. לא, זה לא יהיה השיר שלנו, זה רק הכאב שמתעתק.
יותר זוהר. מישהו, לא, זה לא יהיה השיר שלנו. את לא תדעי שכתבתי בשבילך, איך שבחיתי בגללך. שדות ביקשו אל הגשר, הגלים ביקשו אל החור, ואני ביקשתי לבך טוב. מה שלומך? בסדר. מה שמך? שומעים, שומעים. עובד? כן, כן, שומעים אותך. אוקיי. אני יונתן תמם, אני מאשקלון, בן 18. הביצוע היה מקסים. וואו. אז למה לא הסתובבת? האמת שכמעט, כמעט, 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 ואז ראיתי אותה, אמרתי, אם היא איתך, אתה לא הולך הביתה היום. אז הייתי רגוע. הוא לא היה מאשיר אותך, אבי. אם שרית לא הייתה מסתובבת, אביב היה מסתובב, תאמין לי. נכון? לא היה נותן לך ללכת הביתה. לא. כן. נשבע לך, ראיתי את ה... שמעתי את הלב שלו, כן. יש לה המון רוך בשירה, המון חוכמה, אגב, בשירה. אחלה ביצוע, באמת. כן, אינטליגנטי, אבל גם עם הרבה רגש. יפה מאוד. תודה. תשמע, יש לך באמת משהו נוגע שמחמם את הלב. אני... הרבה מתמודדים עברו פה, ועשית לי איזה משהו שאף אחד לא הצליח לעשות. זה נכון. אפשר לתת לך חיבוק? בטח. מזל טוב, חבר. מזל טוב. מזל טוב. תודה רבה על השיר. בהצלחה. יפה מאוד. ברחובנו עצר גר נגר אחד מוזר, הוא יושב בצריפות ולא עושה דבר. איש אינו בא לקנות ואין איש מבקר, ושנתיים שהוא כבר אינו מנגר, והוא חלום אחד נושא עוד בלבבו, לבנות כיסא אותו יביא לאליהו הנביא. והוא יושב ומחכה לו, כבר שנים חולם הוא שיזכה לו, על סודו שומר ומחכה לו, מתי כבר יגיע היום. Oh, yeah, baby.
נגר אחד מוזר, הוא יושב בצריפו ולא עושה נשימה, קחי אוויר. מה מצב? נשמת, נשמת. איזה יופי. יו. קוראים לי לירון, אברג'ל, בת 17 וחצי מאשקלון. אני אחראית משמרת במקדונלדס. אם אתם רוצים הנחה, מקרויאל, צ'יפס עליי. אני מנגנת על תופים. די! די! על גיטרה. יואו! גם אני, על כל הכלים שאמרת. באמת? וגם על קלידים. איזה אחות, עכשיו אני רוצה ללמוד על קליד. ברור! מוש, אתה יודע שרציתי להתחתן איתך כשהייתי ילדה? די! לפי דעתי אתה הורס. אפשר להתחתן, יש פה זמרים, יש פה להקה. דבר שזה שיר שאני מאוד מאוד אוהב. ולי הוא היה כאילו מדי פרונטלי, ההגשה של השיר. אם זה היה טיפה יותר שבור וטיפה יותר פנימה, אני מאמין שהייתי מסתובב, כי מאוד אהבתי את הגוון קול שלך. ולפי דעתי, את אחת שיכולה להגיע לסוף. ויש לך פה, יש לך פה שניים שיודעים מה זה הסוף. אז את בידיים טובות. אני אגיד לך למה הסתובבתי. לא היה לך אודישן... את יודעת, אני פשוט זיהיתי, נכון, זיהיתי את הפוטנציאל, אמרתי, אני לוקח את הסיכון ואני מסתובב, ואני שמח, ו... תודה שהסתובבת אליי. תודה. אני צריך אבל לדעת לפני זה, אם את קשורה לאברג'יל באיזושהי צורה... לא, אל תדע. אתה בא, אז אתה יודע, נכון. הייתי ככה בשקט, נמנמתי. הביצוע לא היה מספיק טוב בעיניי. השיר בעיניי לא היה טוב בבחירה שלו. זה שיר נורא זקן בעיניי. וגם זייפת. אבל יש לך את האיכות, יש לך האיכות של סטריות, ואני חושב ששרית ושלומי, אם הם ירצו, את יכולה להגיע מאוד רחוק בעיניי. אני להבדיל מאביב, מתה על רבקה זוהר, ואחלה בחירה של לא, שיר. לא, וגם שרית, אנחנו לא בוחרים בשיר, אנחנו בוחרים בזמרת. לא, בסדר, אז ככה זה, יש לה כבר כמה נקודות אצלי. בדיוק. חוץ מזה, יש לך קול יפה, ואת נראית לי פייטרית, ואת, כן, כן, ואת קצת ככה מזכירה לי את עצמי בתחילת הדרך. גם אותי, ואת זה ארוך, לא נתי. חצאי. פנים פה. אומרים לי שאני מזכירה את ציון ברוך עם ה... מצטער לשמוע. חוץ מזה, אני חושבת שאני אוכל לכוון אותך ולעזור לך, וגם נוכל לנגן על תופים יחד, דרבוקה וקצת גיטרה וקצת קלידים, ולעשות כיף ביחד. ואותי את תוכלי ללמד לנגן על גיטרה. סתם, אני גם מנגן על כל הכלים האלה, אם זה יעזור לי. אני באמת לא יודעת מה לעשות. תשמעי, אני לא אשנה אותך. אני באמת לא אשנה לך שום דבר. אני רק אוכל לעזור לך להשאיר את הסגנון המוזיקלי וללמוד עוד דברים חדשים. אני כן אשנה לך. טוב, אם אני... אם את אמיצה, אם לא... שלומי. איך שמחה בעולם בא לי לצעוק. היום נולדתי, שלומי הוליד אותי. לירון, ברוכה הבאה לדבורי צהר.
can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you, they're a mirror. If I'll stay here just a little bit longer, and if I'll stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Oh. אהלן. היי, שלום. מה שמך? שמי יניב הורוביץ, אני גר בתל אביב. כן. זה היה ביצוע יפה יפה, אני לא הבנתי איך לא לחצנו. כאילו הסתכלתי, אני מרומזת לכם, תלחצו! מה נסגר איתכם? אני מצטערת שאני לא לחצתי. למה לא לחצת? הלאה! אני ממש הייתי בשנייה ללחוץ, כי זה באמת רגשתי. עשית אחלה ביצוע. יואו, מה עבר עליי? למה אני חושבת עליכם? לא יודע, לא יודע למה לא, כאילו הייתי שנייה לפני, אבל זה לא קרה. וואו. ועכשיו שאני רואה שבאתי עם הגיטרה שלך, בכלל אני לא... דברת. שפספסנו. אתה מליח אותי, חבל, אולי טעינו. טעית, מסתמן שטעינו. חבל, באמת חבל. זה אחלה ביצוע, את יודעת, אני באמת אהבתי. תודה רבה. ממש יפה. קיוויתי שזה יישאר, כאילו, יותר שקט בלחישות. בסוף טיפה צעקת. הישראליות המצ'ואיסטית טיפה השלטה על הגרסה. אתה יודע, אולי תהיתי, אין לי מושג. וואו. אבל היה ממש יפה, זה היה ממש... אפילו לא שאלנו את שמך, ולא סיפרת לנו. שאלנו? תל אביב, כן, אור. אה, באמת, איפה הייתי? אדוני, יניב. אני חשבתי. היי, שרית, שרית, היי. היי. נעים מאוד. מה שלומך? בסדר, בסדר. נתגבר. כן, האמת, ממש בסה שלא הסתובבת. אני, האמת, אני לא דואג לך. לגמרי, לא דואג לך. לא, אני בסדר, אני כבר במוזיקה. כן, רואים, שומעים. כאילו, אתה יודע, מופיע, עובד במוזיקה, הכל. איזה יופי. אז סליחה שלא הסתובבנו. שיהיה בהצלחה ותמשיך לשמח. רמה. וואו. תהינו לגמרי. וואי, איכותי. כן. אנשים גם לא מבינים שאנחנו יושבים על הכיסא הזה, זה לא פשוט. יאללה, איזה בסה. I knew all the rules, but the rules did not know me, guarantee. אני מרגיש שנגמר כזה לפני שהתחיל, כאילו, תחושה מתסכלת כזאת. בסדר, החיים ממשיכים. פשוט ככה, את יודעת, ציפיתי ללונה פארק הזה. בת 18 וכמה חודשים. אני עושה שנת שירות לפני הצבא. רשמת פה שיש לך משפחה מאוד מיוחדת. כן. אבא שלי נשוי לשתי נשים. רומא. הוא תימני כזה חזק.
אנחנו כאילו חיים עם שתי אמהות, אבא אחד, עשרה אחים. חסר פה את אמא שלי השנייה ושלושה אחים. כל הכבוד. כל הכבוד. אמא שלי ואבא שלי נסו להביא ילדים, ולא כל כך הצליח להם. אז אמא שלי הציעה לאבא שלי להביא עוד אישה שתביא לו ילדים. הוא באמת עשה את זה, והם הביאו שתי ילדים. ואחרי חצי הריון של אמא שלי השנייה, אז אמא שלי נקלטה להיריון, ועכשיו יש לה שישה ילדים. לגדול עם עוד אישה אחים בבית זה טירוף. הייתי ילדה נורא אלימה. זה התחיל לי כזה בסביבות כיתה ה'-ו' כזה, האלימות. הידיים שלי תמיד היו עפות על אנשים. הייתי מקפקף את האנשים והיה לי פה מגעיל, כאילו. באיזשהו שלב כבר עברתי לפנימיה, וכשהגעתי לשם ראיתי חדר מוזיקה נורא נורא גדול. והלכתי והכניסו אותי לשיעור תופים אחד, וזה באמת עזר לי, כאילו זה תפס אותי נורא נורא חזק. ולמדתי שכשאני עצבנית אני יכולה פשוט ללכת לפרק את המערכת תופים ולא אנשים. וזה התחיל כאילו להרגיע אותי ולהכניס אותי לנקודה אחרת. ופשוט עם הזמן גיליתי עוד ועוד כלים. הגיטרה ואז הפסנתר ואז השירה כאילו, והכל התחבר לי כזה ביחד והתחלתי לכתוב שירים. וכשפשוט הייתי כותבת הייתי מפרק את הכל על דפים. מה שמרה? בזו שלב לוקחים את עצמך בידיים ומשתנים ומבינים שהכוח לא נמצא בידיים אלא כאן. לא אגיד לך, עכשיו אני פרפקט. אלימה אני, לא? אבל גם מה שצריך לתקן, אני עדיין מתקן. אני יודעת שאני לא ביונסה ואני לא ריאנה, אבל אני חושבת שאני יכולה להביא את הדבר הזה שלי, שהוא שונה. Go alone, my flower, and keep my own lovely. איך היא מתרגשת. שביל הזה מתחיל כאן בסניף בנק למאיה לא סלול ותמיד מסומן חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם אחר, חותך באוויר, בין הבתים, יוצא לאור, אל חיים חדשים. שרית, למה? למה את מקלקלת לי, אחותי? אז רגע, אני רוצה לשאול מה שמך ובת כמה את? אני רומה, ואני בת 18 וחצי, גרה בראש העין, ואני עושה עכשיו שנת שירות בגרעין איתן. איזה יופי. תשמעי, רומה, אני התלבטתי אם להסתובב או לא. מה שלי קצת הפריע זה הסלסולים שהם לא היו במקום. ואני לא מאמינה שאני אומרת דבר כזה. אוקיי. Okay. הרגשת יותר כששר בלי הסלסולים. יש לך משהו, משהו חם בקול. שלומי, תירגע.
התחלת, אה? כן. יש לך משהו חם בכל, את... יש בך אמת, ואני אוהבת את זה. ואני רוצה שתהיי בנבחרת שלי. אני מתרגשת. תשמעי, יש לך פה, את יודעת, אליפות העולם. זה גם בחירה קשה גם, זה גם שלומי וגם שרית. היפה והחנון. אני חנון? היא יפה. אבל זכית, כאילו, איתנו קודם כל, אבל עכשיו... אתם מבלבלים. אני יכול להגיד לך שאם שלומי הסתובב לך על הוואן, הוא שמע מעיט מהשיר והוא הסתובב, אז אני יכול להגיד לך שהוא כל הלב שלו שם. מצד שני, הבחירה של שרית הייתה, אני ראיתי אותה נורא אמיתית. היא חשבה, והיא לא שרה לחצה, היא הסתכלה, היא בדקה. ואני מכיר את שרית. ממש עזרתם לי עכשיו. נו, תעזרו לה. שאני אבחר לך? רוצה שאני אבחר מישהו? לעזור לך? מי נראה לך? אתה כבר עזרת לה. מי נראה לך? אופה. אתה רגיד באמת. יש לי הפעם באמת דעה, זה לא סתם. עכשיו משהו אמר לך, תספו. טוב, אני חושבת שיש לי כיוון. שאלה. שלום. וואלה. אוי, מבואי לכם לא. האמא השנייה מאוד תשמח בכלל. עם הארצה הגדולה שלו. עם הארצה הגדולה שלו. סליחה, שרית. את מדהימה במכונה. תודה, גם לך. כן, הכל בסדר. איזה אלופה היא. תותחית, היא מגשימה את החלום שלה. שלום, קוראים לי אורטל אופק. אני זמרת ומוזיקאית. אולי חלק מהאנשים מכירים. שרתי את מדברים בשקט מהפרויקט של עידן רייכל. היום אורטל אופק עסוקה בלהיות אימא. אחרי לידה לא פשוטה, נולדה אלה בתשעה חודשים, והיא ממלאת אותי באהבה ענקית. אבל אחרי, אני חושבת, כמעט 5 שנים שהייתי בתוך בועה, אני צריכה להוכיח את עצמי עכשיו שוב. אני מקווה שאני אצליח. עושה את זה בהליכה, בקלות, תראי להם מה זה מזורת על אופק. אוקיי, בייבי. תצליח. אני מאוד רוצה לשיר כי אני צריכה את זה. Thank you.
מה שלומד? אתה הסתובבת? הסתובבתי, כן. האמת, האמת, כאילו, היה בשלב שישר זיהיתי, הבנתי מיד. גם אני. אני לא. ואמרתי, טוב, אני אחכה לרגע שזה יהיה ממש קרוב. מי את? שלא יהיה התנפלות פה על הסיפור. שלום. אורטל אופק משהו. אורטל אופק. בטח, מה זה, מהפרויקט של עידן. לא מכיר. תודה רבה. זה שיר של אבא שלי, יהיה הרבה יום. אני יודעת. ביצוע מאוד מאוד יפה. אוקיי. נשמע לי מדי כבר, מדי טוב אפילו. כן, אתה יודע. זה מחמאה, כאילו, היה לך כבר משהו שנורא היה קשה איתו ב-The Voice, לעצב אותו מחדש, כי את נורא כבר שמה. את נורא הזמרת, באופן הטוב של המילה. שרת להיט ענק של עידן, ואת מוכרת כמעט בכל מקום, הסאונד שלך מוכר. תגידי, לך הוא שילם? לי הוא שילם בקוצים? זה בטוח יהיה הרפתקה, וגם בטוח גם יהיה קשה להמציא זה מחדש. אותי זה מאתגר. אני כל כך מתרגשת שהסתובבת. בכיף. אני די התפללתי שתסתובב, ולב שלי ממש דופק. יש לי הרגשה שהלכת למקום הנכון באמת. כן. הייתי נעלב אם לא היית ב-The Voice. תודה רבה. בהצלחה. בהצלחה, מזל טוב. יהיה מזל טוב. כיף לי. תודה רבה רבה. מזל טוב, אחותי. אני יודע שאלה בהצלחה, שנה. תודה רבה לכם. את איתנו, אה? וואו, אני כל כך פוגעת מרגשת. אני ב-The Voice. רוצים לדעת מה עובר על המתמודדים שלנו לפני האודישן הגורלי? האם הם בכלל נרדמים בלילה? ייכנסו עכשיו לאתר רשת, וצפו בווידאו ולוגים האישיים שהם צילמו. איזה שיר את רוצה לשיר? יש לי שיר באנגלית שהוא מאוד מעניין. איזה? בנג בנג. אני אומר לך שעדיף לחפש שיר ישראלי. אני אשאר את השיר, אבל בנג בנג באמת אחרת. אני לקחתי את זה לכיוון שלי. יכול להיות שאת עושה את זה טוב, אנחנו צריכים לשמוע אותך בשיר מוכר יותר. ולא משנה כמה, תגידי לי, אבל לא שמעת אותי איך אני עושה את זה. תגרמי לנו להקשיב. תמר, רק בהצלחה. טוב, תכף נראה. רק בכמה מילים, ספרו לנו. מיד. אני באה מבית דתי ועברתי הרבה קשיים עם אבא, כי הוא לא הסכים. אני הייתי בבית ספר עם חציות דתייה, והגעתי משם לבית ספר של קיבוצניקים, בית ספר שאפילו למורה לתנ"ך אין אלוהים. ועברתי הרבה מאוד קשיים עם אבא. אין מה לעשות, זורמים איתה. זה העתיד שלה, היא רואה את עצמה רק במוזיקה, לא בדברים אחרים. כל כך רוצה בזה ומאמינה בזה שקשה למנוע את זה פשוט מאוד. אני רוב השבוע מנגנת, מלחינה, כותבת. אני כל הזמן פוקס במוזיקה. לדעתי, כל בן אדם נולד לתפקיד מסוים, והתפקיד שלי זה מוזיקה. זה העתיד שלי. אני לא הנערה המתבגרת של האייפון, של הפייסבוק. מוזיקה זו ההתמכרות שלי, אני לא צריכה את כל מה שמסביב. My heart is dry. I don't laugh and I don't cry. No, I don't think about you all the time. But when I do, I wonder why you had to go out of my door and leave just like you did before. I know I said that I was sure, but rich men can't imagine. No, no, no. One day, baby, we'll be old. One day, baby, we'll be old.
we could have told. Tell me I'm mixed up, you keep telling all the things they do. They never really think it through, like I can never think it true. Here I go again, the blame, the hurt, the pain, the guilt, the shame, found in father for blame. That stuck in heavy cloud of rain. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. We'll think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. And think of all the stories that we could have told. And one day, baby, we'll be old. Baby, we'll be old. Think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. קוראים לי תמר, כינוי שלי זה תאי. תאי? כן. אני בת 16. 16? תשמעי, זה כל הארבעה הסתובבנו, וזה באמת התלבטות מאוד מאוד קשה. לא כל כך קשה. תשמעי, תמר, את ללא ספק הכל הכי מיוחד ומדליק ששמענו כאן היום. תודה רבה. את מאוד מסקרנת, מעניינת. תודה רבה. אני אשמח שתבחרי אותי. למה את בבית מקשיבה למוזיקה? מה את אוהבת? כל מיני, גם נינה סימון, גם ג'אז, דולי פרטון. וואו, היא רק בת 16. המון. וואו. אני בז'אנר הזה מרשה להגיד שאני בקיא בזה טיפה יותר מכולם פה. אפשר לשמוע אותך עוד אולי שיר, טל או מישהו? בנג בנג. I was five and he was six. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang, he shut me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound, bang, bang, my baby shut me down. נראה לי שבאמת אין כאן צורך אחד כאילו כאן בוויכוח, נראה לי. אה, בטוח שהיא הולכת עליי? אני כבר כאן כמה עונות, והכאן הכל נורא יפה ונוצץ, אבל בשנייה שיש את הגמר, מתחילים החיים האמיתיים בחוץ. ואם עקבתי טיפה אחריי, אז... מי, רז שמואלי, סיוון תלמור, רוני פרי, גיא ויאל, כולם מופיעים, ואנשים פה נעזבו בצורה לא נעימה, כי כולנו נורא נורא, נורא עסוקים, אבל אני לא עוזב אנשים, אף פעם. מה, אני עוזב את המתמודדים שלי? אני חושב שללינה... אני חלק מהם חיים אצלי בבית. ללינה מחול היה יותר ראוי להופיע מאשר להופיע פסטיגל בעיניי, כן? תעזבי אותם, תעזבי אותם, הם לא מבינים כלום, בואי אליי. לא, זה שיחה אמיתית. אבל זה משנה, המקומות האלה שאתה לא אוהב, אולי זה המקומות הנכונים כן להופיע, מה הקשר? מה פעם פיקאסו, שהאומנות זה שקר שמוביל כאילו דת לאמת. האמת זה מגיע אחרי ה-The Voice. ואני ראיתי הרבה מקרים עצובים, היה שער בפנאי פלוס, ואחרי זה לא היה כלום. ואני כן רואה אותך מתחילה, אם זה בלוונטין, ואחרי זה עוברת למקומות יותר גדולים, ואחרי זה לזאפה, שוני בקיץ הבא, שירים ברדיו ראויים. אז תחשבי, אני מפרגן לכולם, אבל אני יודע בדיוק לאיפה את הולכת. בדיוק. אני אגיד לך, רגע, רגע, רגע. יש פה עבר. אני עדיין חף מפשע. ואני יכול להסתכל לך בעיניים ולהגיד לך שאני אקח אותך כמה שיותר רחוק, כמה שאני אוכל יותר. לאילת. או ללונדון. לא נראה לי. חיפוש בעולם עם משה זה מקסים, בלי צחוק, אבל אני יודע בדיוק לאיפה את הולכת. בדיוק. אני אומר שבלי סיכון לא מגיעים לאף מקום. אני לא רואה, אבל אותה איתך. ואני לא רואה אותה איתך, אבל... זה מה שהכי מפחיד אותי, שאביב מהר מאוד קטלג אותך לאן צריכה להיות.
אני חושב שאת כן צריכה ללכת לעולם שהוא לחקור את עצמך. אני בטוח שיהיה אפשר לחקור את הקול שלך ולהגיע למקומות שבטוח גם הפתיעו אותך. בסופו של דבר. אוקיי. אני חושבת שאביב הכי יעזור לי. ממש תודה רבה. תודה רבה. שם תקסים. תקסים. פאקינג כתוב. לא אמינה, אני... פשוט מושרת. ברוכה הבאה לדה וויס. בכל תוכנית נציין את הסיבוב המיוחד של התוכנית, מי המתמודד שגרם לאחד המנטורים לא רק להסתובב אליו, אלא לעשות זאת בדרך הכי ייחודית והערב. הוא הזוכה בפרס אקסטראורדינרי. וזהו מצב הנבחרות בסיום יום האודישנים הרביעי. יערה שאוליאן לא הבינה מה קרה. מי הסתובב? שלושתם. היי, חברים! אבל בסוף התאפסה. שלוש, שתיים! טוב, יאללה, אביב. One day, baby, we'll be old. גם תמר עמר מצאה את עצמה בצומת דרכים. אני אקח אותך כמה שיותר רחוק. לאילת. או ללונדון. לא נראה לי. חיפוש בעולם עם משה זה מקסים, אבל אני יודע בדיוק לאיפה את הולכת. בדיוק. והיא החליטה ללכת אחרי אבי. אני חושבת שאביב הכי... שלומי שבת צרף לנבחרתו שתי זמרות צעירות לאחר מאבק עם שרית. לירונה ברג'יל. את קצת מזכירה לי את עצמי בתחילת הדרך. נוכל לנגן על תופים יחד, דרבוקה, ולעשות כיף ביחד. ואותי את תוכלי ללמד לנגן. ורומה אמר מראש העין. מי נראה לך? באמת? כן. שלום. אני מבואה לכם, לא. התפילה של אורטל אופק נענתה. אני די התפללתי שתסתובב. זה לב שאני ממש דופק. והיא מצטרפת לנבחרת של מוש. יונתן עמוס תמם נגע בלב של שרית. הרבה מתמודדים עברו פה. עשית לי איזה משהו שאף אחד לא הצליח לעשות. אפשר לתת לה חיבוק? בטח. והפך למתמודד החמישי בנבחרת שלה. כל ביצועי התוכנית מחכים לכם עכשיו באפליקציית רשת. תיכנסו והרכיבו את הפלייליסט האישי שלכם. פרק הבא. הופה. מה, מי, מו, מה? האודישנים ממשיכים. מריפוסה. מה זה מריפוסה? אתה צוחק עליי? אני קניתי בית מהשיר הזה. הלחץ עולה. תהיה אמיצה! תהיה אמיצה! היא יותר מתאימה, לפי דעתי, למוש. היא צריכה להיות אמיצה ולבחור בי. לא נכון, כי מוש ייקח אותה למקומות יותר מגניבים. לא נכון. זה הדעה שלי. תהיה אמיצה! תהיה אמיצה!